שלום, פרשת במדבר, אנחנו עוסקים עכשיו בבניית מחנה ישראל, מדבר והדגלים. עם ישראל חונה סביב המשכן, איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו בית ישראל. שפת אמת רואה במצב הזה שעם ישראל חונה במדבר, מסודר לפי דגלים, מציאות אידיאלית. מציאות אידיאלית שמתארת את המצב השלם של עם ישראל. באיזה מובן? קודם כל המדבר. המדבר מייצג את הפשטות, את המקום של ההפקר. חז"ל אומרים שאינו זוכה לתורה עד שעושה את עצמו הפקר כמדבר. כי המדבר מייצג את הנקודה הפנימית שאיתה אדם מגיע קודם כל לעבודת השם, שזה ההתבטלות המוחלטת לרצון השם. ומאוד קשה לבעל בחירה להיות חסר בני עצמו. זה לא מדרגה פשוטה, זה לא מדרגה טבעית לאדם, שהוא מבטא לגמרי את רצונו כמו המדבר, ודבק אך ורק ברצון השם. וכדי לזכות לתורה חייבים להגיע למדרגה הזאת. כאן באים הדגלים. הדגלים, הסידור של עם ישראל כדגלים, מייצג את השאיפה הזאת, השאיפה לשלמות. מדרש מפורסם ששפת אמת מביא על הדגלים, ודגלו עליי אהבה. בשעה שנגלה הקדוש ברוך הוא על הר סיני, ירדו עמו 22 מלאכות של מלאכים. עם ישראל על הר סיני רואה את המלאכים, רואה את המלאכים ומקנה בהם. כמובן שראו אותם ישראל, שהם עשויים דגלים דגלים, התחילו מתאבים לדגלים. עם ישראל רואה את המלאכים, רוצה להיות כמותם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה נתאביתם לעשות דגלים? חייכם שאני ממלא משאלותיכם. אתם גם תעשו דגלים, ודגלו עליי אהבה. הדגל מבטא את הריצה, את הרצון, את השאיפה. גם דגל פיזי, אדם מציב את הדגל מעליו, שהוא מרים את העיניים אליו, הוא מייצג את החזון, את השאיפה שאליו הוא רוצה להגיע. כי בני ישראל בעולם הזה, אין באפשרי להיות עובד השם יתברך כראוי כמלאכי עליון. להיות לגמרי כמו מלאך, שמבטא לגמרי את השם, זה כמעט בלתי אפשרי. רק להיות הרצון והתשוקה, תמיד להיות מקווה לעשות רצון עליון. כלומר, הדגל מבטא שאנחנו רוצים להיות כמו המלאכים, שואפים להיות כמו המדבר, לבטא את רצוננו לרצון השם. זה המצב האידיאלי השלם, שאיתו אנחנו בונים את המחנה. אבל מעבר לכך, השפת אמת דורש את הדגלים, את המחנה של ישראל, בצורה הרבה יותר נשגבה, והוא מביא עוד מדרש, שלוקח פסוק מפורסם משיר השירים, מזאת הנשקפה כמו שחר, יפה כלבנה, ברק החמה, איומה כנתגלות. גם כאן חז"ל דורשים את המילה נתגלות על הדגלים. ופה מוצא שפת אמת מציאות עוד יותר אידיאלית. והוא ממש דורש כל מילה כאן בפסוק. מזאת הנשקפה כמו שחר, כי אנחנו משקיפים על עם ישראל במדבר, שהוא בנו נתגלים. מזאת, אומר שפת אמת, יש כאן סתירה, יש כאן שתי מגמות שונות. זאת, דבר ברור, דבר גלוי, שאפשר להצביע עליו באצבע ולומר, הנה זה. מי זה דבר נסתר? מי? דבר שהוא לא נגלה, לא נראה. יש פה חיבור בין מי וזאת, בין גלוי ונסתר. מה הכוונה? דורש השפת אמת. ברק החמה זה אברהם. סליחה, הנשקפה כמו שחר זה אברהם. אברהם למשל השחר שמתחיל את הבוקר. יפה כלבנה זה יצחק. כי יצחק הוא לא משהו ללילה שבו הלבנה שולטת. ברק החמה זה יעקב שנקרא שמש. איומה כנתגלות אלו השבטים. זאת אומרת, יש פה חיבור של אברהם, יצחק ויעקב, והשבטים שהם מסודרים בין גלים. אברהם, יצחק ויעקב מייצגים את הצד הנסתר, את האידיאל, את החזון, את הדבר שלא בא לידי ביטוי בצורה ממשית בשטח, אלא מייצג את התפיסה, את השאיפה שאליה אנחנו שואפים. השבטים זה כבר ההורדה אל הפועל, כבר ההורדה אל המציאות, כבר ההגשמה של אותו חזון. זה הנגלה והנסתר. הנגלה זה האידיאל שמייצגים אותו האבות, הנסתר זה האבות שמייצגים את האידיאל הגדול, והנגלה זה ההוצאה אל הפועל על ידי השבטים. בחינת האבות הוא למעלה מהעולם הזה, בחינת השבטים הוא סוף המדרגות. עכשיו כשעם ישראל יושבים במדבר ובונים את המחנה, הם בונים את המצוות השלמה הזאת. הנה יש פה עם שלם שהוא מיוסד, הוא בנוי על האידיאל של האבות, לבית אבותם לגולגל אותם, זה מה שיש בצד הנסתר, אבל הוא מוציא אותו לפועל בצורה של מחנה, בצורה של דגלים בחיי השבטים. וככה אנחנו מייצגים משהו שלם. זה המדבר, מדבר מלשון דיבור, מלשון לדבר, מלשון להנהיג. כן, לא רק הביטול כמו שדיברנו עליו מקודם, אלא יותר ההנהגה. כשעם ישראל מסודר בצורה של דגלים, כשראשו באבות
ורגליו בשבטים, הוא מסודר בצורה של דגלים, הוא יכול לדבר ולהנהיג ולהוביל את המציאות כולה. עד כדי כך, אומר השפת אמת, דור המדבר היה הכנה לכל הדורות, והוא דורש את הפסוק, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש שרף והקרב וצמאון אשר אין מים, הוא מביא את המדרש שחז"ל דורשים, כל הצרות האלה של המדבר, נחש, שרף והקרב וצמאון, מייצגים את המלכויות. כן, נחש זה בבל, הקרב זו מדי, צמאון זה יוון, וכו' וכו'. כלומר, זה מייצג את כל המציאויות בעולם הזה. כשאדם מסודר בצורה של דגלים, כשיש לו את האידיאל בצד הנסתר, והוא מופיע אותו בצורה נגלית בתור דגל בחיים הגלויים שלו, הוא מסוגל לעבור את כל צרות המדבר. אז זו התמונה האידיאלית שהמדבר מצייר לנו. מצד אחד, בטל כמדבר, משתוקק לגמרי לרצון השם, מצד שני, כהשלמה לזה, מוציא לפועל את אותם אידיאלים הגדולים בחיי המעשה שלו. שבת שלום.